סיר דמים. יהי רצון שהשיעור יהיה לעילוי נשמת יוסף חיים בן יהודית, כל מתי ישראל בעזרת השם, וכן כדרכנו בקודש לראות מדברי הזרע שמשון. אבל נקדים הקדמה לדבריו. ידוע שבפרשה הזו כתובים כל המועדים כולם, ראש השנה, יום הכיפורים, חג הסוכות, וכתבו בספרי החסידות מה באמת העניין. כשכל המועדות, בפרק על פרשת פנחס, קוראים אותה בימי בין המצרים, אז כתוב בספרי החסידות, האוהב ישראל מאבטה, מאור ושמש ועוד, שה21 יום שאנחנו נמצאים בבין המצרים, ויהי רצון שיתהפכו עלינו לטובה, זה כנגד 21 יום שיש מראש השנה ועד יום שמחת תורה. כך מבואה במערשה, במסכת עבודה, במסכת בכורה בזה עכשיו. רק אני אספר לכם סיפור. שם אומר האוהב ישראל מאבטה ששורש כל ימי ההגים זה בא מימי בין המצרים. הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו מצטערים, אז כמו שכתוב, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, אז הוא מאיר לנו ויאיר לנו בעזרת השם את ימי ההגים הנוראים. אני רוצה לספר לכם סיפור שהיום ראיתי בספר חי וקיים, זה ספר סיפורי צדיקים. מסופר שמה, מספר החקל יצחק מספינקה, היה אדמור גדול, על סלגורן של ישראל רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. אומר, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב היה לו שתי תאוות גדולות מאוד. לא תאוות שאנחנו מכירים, לא גדידות ולא פלאפל ולא צ'יפס, מה התאווה שלו הייתה? אומר, תאווה ראשונה, היה תאוותו לפזר מכספו לצדקה בשפע. היה לו תאווה שכל הזמן הקדוש ברוך הוא ייתן לו הרבה כסף כדי שהוא יכול לפזר את צדקה. אומר, ותאווה שנייה הייתה לו להתפלל קדושת כתר. להגיד, כתר ייתנו לך, מתי כבר יגבור ראש חודש, מתי יבוא שבת, מתי יבוא יום טוב, שאומרים כתר. אבל אי אפשר לקיים את שתי המצוות האלה ביחד. למה? כי ביום שיש כתר, אם זה לא ראש חודש, זה יום טוב ושבת, אי אפשר לתת צדקה. אולי מסופר, הבן איש חי, שהיה שם כאחים, היה שם... אבל בפועל, קשה מאוד לקיים צדקה בכסף, לתת לעני צדקה בכסף. אז אי אפשר ששתי הדברים יהיו בפעם אחת, אומר הרב. אז כשהיה מגיע ראש חודש, רב לוי יצחק היה שמח שמחה גדולה. למה? היה את שתי המעלות. גם אפשר לתת צדקה, וגם אומרים קדושת כתר. גם אפשר לתת צדקה בכסף ממש, וגם אומרים קדושת כתר. אבל, אומר, היה מצפה לימי חול המועד. בחול המועד גם אפשר לתת צדקה בכסף, וגם אפשר לומר כתר. ופעם התבטא הרב רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, ואמר, כשיבוא משיח, וימי הפורענות, כמו שאמרנו, יהפכו לימי ששון ושמחה, אבקש ממלך המשיח שיקבע את י"ז בתמוז ליום ראשון של חג, ואת תשעה באב ליום אחרון של חג, וכל הימים שבינתיים יהיו חול המועד ארוך. ואז מה הוא ירוויח מזה? שהוא יכול לקיים את אהבתו, ואוכל אז בבת אחת ליתן צדקה ולומר קדושת כתר במשך כל אותם הימים. זה הוא אמר בהתחלה. בדוד, אם אתה שמעת את הרב סופר, הרב סופר היה חוזר על הסיפור הזה כל ימי בין המצרים תמיד. בעבור שעה קלה, חזר בו לבי לוי יצחק מברדיצ'וב ואמר, לא, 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 לא ככה סדר, אני מבקש מלך המשיח, מה יהיה הסדר? זה חול המועד קצר מדי. תשעה באב יהיה יום הראשון של החג. י"ז בתמוז יהיה היום האחרון של החג, וכל ימי השנה בינתיים כולם יהיו בעזרת השם חול המועד. אז אנחנו גם מצטרפים לבקשה שלו, שבעזרת השם במהרה בימינו, יום ראשון של תשעה באב יהיה חג, מאז כל הימים יהיו חול המועד, ויום י"ז בתמוז, שזה היום, אנחנו מאמינים בני מאמינים, אדם צריך להאמין שבכל רגע יכול לבוא משיח צדקנו, באמונת אומן בעזרת השם. אז לכן נקרא מדברי הזרע שמשון מה שהוא מדבר פה בעניין פרשת המועדות. ידוע שאנחנו אומרים בהלל, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. יש בשיר השירים רבה מדרש מופלא. אמר רבי אבין, אין אנו יודעים במה לשמוח, האם ביום או בקדוש ברוך הוא. במה לשמוח? לשמוח ביום?
איך אומרים, לעשות איזה על האש ביום טוב, כן, צריך לדעת הלכות, איך עושים על האש ביום טוב. או לשמוח בתורה, לשמוח בקדוש ברוך הוא. את הפסוק זה היום עשה השם נגיע ולשמח בו, מי אמר? דוד המלך. אומר רבי אבין, בא שלמה המלך בנו ופרש, מה זה, במה לשמוח? כששלמה המלך אמר בשיר השירים נגילה ולשמח בך, בך בישועתך, בך ביראתך, בך בתורתך, בך בכבית אותיות שכתבת לנו בתורה. אומר בך, בית שניים, כף עשרים, הרי בך. עד כאן דברי המדרש. שואל הזרע שמשון, מה הספק שנולד לו לרבי אבין בפסוק זה היום עשה השם נגילה ולשמח בו? הרי כבר כולם יודעים את הגמרא בבצעת תדבב עמוד ב' ששם הגמרא אומרת יש שני פסוקים. פסוק אחד אומר עצרת להשם אלוקיך. דהיינו, ביום טוב תעצור את עצמך להשם אלוקיך, תלך לבית המדרש, תלמד, תתפלל. בחומש במדבר מה כתוב? עצרת תהיה לכם. אז רבי אליעזר אומר, או כולו להשם או כולו לכם. רבי אליעזר אומר תהלית. או שתעשה את כל היום טוב כולו להשם, תשב מהבוקר ועד הערב בבית המדרש, או כולו לכם, תשב בבית, תהנה מהחיים, כמו שאומרים. אכל בשר, תשתה יין, תאכל גלידה. זה כל עוד יום טוב. בא רבי יהושע ואמר, לא, אין קושיה מהפסוקים. גם לכם וגם להשם. הלכהו, הציעו להשם, הציעו לכם. אומר עזר השמשון, גם מה שכתוב פה זה היום השם נגילה ולשמח בו, היה לו ספק האם לשמוח ביום, דהיינו, לאכול ולשתות ולשמוח, או לשמוח בקדוש ברוך הוא. אז אפשר, יבואו שניהם, אומר, או כמו רבי אליעזר, או כמו רבי יהושע. מה? וגם, אחרי שרבי אבין מצא את הפסוק ששלמה המלך אומר, נגילה ולשמח בך, שהשמחה צריכה להיות בקדוש ברוך הוא, אז מזה קשר רבי אליעזר ורבי יהושע. הרי רבי אליעזר אומר, או כולו להשם או כולו לכם. לפי שלמה המלך צריך להיות שתשמח רק בקדוש ברוך הוא. בך בעירתך, בך בתורתך, בך בכבד אותיות שנתת לנו. וגם לפי רבי יהושע שאומר, הלכהו הציעו להשם והציעו לכם, גם קשה. כי לפי שלמה המלך צריך לשמח רק בקדוש ברוך הוא. אלא אומר, רבי אבין היה קשה לו כך. דוד המלך היה יכול להגיד בתהילים, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה. בלי המילה בו. למה בא דוד המלך והוסיף את המילה בו? בו זה מיעוט. היום אומר נגילה ונשמחה בו, נגילה ונשמחה. ואז היינו יכולים לפרש, או נגילה ונשמחה כשיטת רבי אליעזר, שאו כולו להשם או כולו לכם, או כשיטת רבי יהושע, או הציעו להשם או הציעו לכם. אומר, זה בא שלמה המלך ובא למעט. בא לומר לך, גם אם אתה הולך כמו רבי אליעזר, גם אם אתה הולך כמו רבי יהושע, בא לרמוז, אומר הזרע שמשון, שהכל יהיה בהיראת השם, שאפילו האכילה והנאת הגוף תהיה בהירתו. דאוי, דאף מי שאוכל בהנאת גופו לשם שמיים, אומר הזרע שמשון, נקרא דבוק בקדוש ברוך הוא. יש חושייה ידועה שדוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, שיודיעו מתי הוא ייפטר. עוד יהיה לי השם קיצי, הוא ידע את המימי. קדוש ברוך הוא אמר לו, זה לא מגלים לבן אדם. הוא אמר לו, תגיד לפחות היום. אמר לו, יום שבת, דוד המלך היה עוסק בתורה. שואלים כל המפרשים, ואז מלאך המוות, יכול לו עד שבא ובחש בעץ וכו'. שואלים המפרשים, וכי דוד המלך לא קיים מצוות שלוש סעודות? מדי זה קיים? לדעת רוב הראשונים מצוות דאורייתא, עונג שבת. אז למה באותם רגעים שדוד המלך קיים מצוות שלוש סעודות, לא היה יכול מלאך המוות להרוג אותו? לפי דברי הזרע שמשון, מבואר היטב. כי דוד המלך, גם כשהוא אכל, זה הכל היה בעירת שמיים. ממילא הוא היה דבוק בחי החיים, בקדוש ברוך הוא, אז אמר לך, מוות לא היה יכול לו. אז זה אומר, כשקרא רבי אבין את הפסוק, נגילה ונשמחה בך, אין הכרח לומר שבך רוצה לומר דווקא בקדוש ברוך הוא ולא באכילה ושתייה. אלא בך, דהיינו, גם באכילה ושתייה זה, אבל שזה יהיה על פי התורה. עם ברכה לפני ועם ברכה אחרי, שזה יהיה בקשרות מהודרת, בצורה של אכילה, שהיא על פי דרכי התורה, כמו שאומר הרמב"ן שלא יהיה נבל ברשות התורה. אומר, מעתה יצא לנו טעם הגון, למה שלמה המלך הוא שהוא פרש את הדבר? למה דוד המלך היה צריך לכתוב בתהילים, זה היום השם עשה השם נגיד לנו לשמח בו, ואז נסתפק האם
לשמוח ביום או בקדוש ברוך הוא, ואז יבוא שלמה המלך ויפרש לנו. אומר למה? אומר, כיוון שמצינו שבשעת בניין בית המקדש עשה שלמה את החג בשמחה גדולה ומשתאות גדולות. ואז אומרת הגמרא שבאותה שנה אכלו ושתו ביום הכיפורים. כך אומרת הגמרא במועד קטן. והיה להם צער, ואז אמר להם שלוחו שובו לכם לא עליכם, ונפקד כל אחד בבן זכר, ואז סימנו לו מהשמיים שזה. אז אומר, נתיירא שלמה, פן יתמדו ממנו בני אדם, להיות כל היום אוכלים ושותים, ולא להיות יושבים ושונים. משומחי כאמר, נגילה ולשמחה בך. אומר, תדע שגם כשאנחנו אכלנו ושתינו בבית המקדש, זה היה ביראת השם, בשמחת מצווה. ולכן בא שלמה המלך ופירש את הדברים, שלא יטעו לומר שמה שהיה בסעודות בית המקדש זה היה סעודות ככה, הנגאות וכו'. זה מה שאלמד אתנו הזרע שמשון, שגם כשאדם אוכל ושותה, זה יכול להיות נגילה ולשמחה בך בתורתך, בך בעירתך, אם זה כמובן בקשרות, אם זה בצורת האכילה, כמו שאמרנו, אם הוא אומר דבר תורה על השולחן. ובזה שמעתי מידידי הרב אליהו עמר, אמר משל יפה על זה. אומר, יום אחד בא איזה נכד אחד, רצה לעשות צחוק מסבא שלו, לקח פרפר ביד ואמר לסבא שלו, תשמע סבא, פרפר הזה חי או מת. והוא עשה, כמו שאומרים, אוונטה. אמר, אם הסבא יגיד שהפרפר הוא חי, אז אני אמית אותו, ואם הוא יגיד שהוא מת, אז אני ישאיר אותו חי. הוא בא לסבא עם היד סגורה, אמר, יש פה פרפר, הפרפר חי או מת. אמר לו, נכדי יקר, תדע, זה תלוי בך. אם אתה תיקח את היד שלך ותמחוץ אותו, הפרפר יהיה מת. אם לא תמחוץ אותו, הפרפר יהיה חי. אמר הרב, זה האכילה של יום טוב, זה השתייה של יום טוב. אדם יכול במחשבה אחת, ברגע אחד, להפוך את האכילה שלו, כל אכילה, שבת, אפילו ביום חול, להפוך את האכילה שלו לחתיכת קדושה. אם הוא עכשיו חושב, יהי רצון שהכוח הזה, שאני אוכל את הלחם הזה, את הגבינה הזו, שיהיה לי כוח לעבודת השם יתברך, כמו שאומר הקף החיים, שאדם יאמר שהוא אוכל לעבודת השם יתברך, וגם אם הוא לא במדרגה הזו, שיאמר לפחות באמירה, גם האמירה הזו, אז הפרפר נשאר חי. אבל אם הזה שלום, הוא אוכל את אהבת ליבו, אז כמו שאומר, הוא ממית את עצמו. רבותיי, היום נפתח את השיעור קצת בתורת הגלגול. היום זה יום צום, קשה להתרכז בדברים, אבל גלגולים זה דברים שמעניינים. יש דברים שאנחנו לא נבין אותם בעולם, רק בתורת הגלגול. צריכים להבין. היום מרן הרב עובדיה היה אומר, כל רעמך בגלגל. לפעמים יש דברים כמו רעמים, ואנחנו לא מבינים אותם. תירוץ בגלגל, אל תקרא בגלגל אלא בגלגול. שאם היית יודע את שורת נשמתו של אותו אדם, ומה הגלגולים שהוא עבר, כמו שהגאון רבי שמעון אגסי, יש לו ספר בני אהרון, שבניו נפטרו בגיל צעיר, לא על אף אחד מעמו ישראל, ביאר את כל העניין על פי סדר הגלגול. ובכן פרשתנו, אומר הרמה מפנו, וכך כותב החסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי, דע, זמרי בן סנו להתגלגל ברבי עקיבא. אז רבי עקיבא, גלגול, זמרי. הלאה. המדיינית מי הייתה? כוסבי בצור. אומר, כוסבי בצור נתגלגלה באשת טורנוסרופוס, אותה נסע רבי עקיבא לאישה. זה כל זה הקדמה, עוד מעט אני אביא כל דבר את מקורו. כבדלת אלף תלמידי רבי עקיבא, אומר הרמה מפנו, הם כבדלת אלף בני שבט שמעון שמתו במגפה. אומר, וזמרי וכוסבי, במה הם מתו? בחילול השם. כעת באו רבי עקיבא ויש את טורנוסופוס לתקן את מה שפגמו בגלגול שעבר, שמה היה חילול השם, עשו קידוש השם. עכשיו בואו נבין את דברי הרמה מפנו. עד כאן אומר הרמה מפנו בקצרה. מה היה בגמרא? הגמרא עומד במסכת ברכות דף ס"א עמוד ב', בשעה שהוציאו את רבי עקיבא להריגה. רבי עקיבא היה אחד מעשרה הרוגי מלוכה השם מקום דמם. זמן קריאת שמע היה, והיו סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, והיה קורא קריאת שמע ומקבל עליו עול מלכות שמיים. אמרו לו תלמידיו, רבנו, עד כאן, איך אתה מסוגל להגיע למדרגה כזו שסורקים את מסרקות של ברזל ואתה מקבל עול מלכות שמיים? אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, בכל לבבך ובכל נפשך, דורש רבי עקיבא בעצמו, אמר זה בכל נפשך,
אפילו הוא נוטל את נשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי והקיימנו? ועכשיו שבא לידי לא הקיימנו, היה מעריך רבי עקיבא באחד, עד שיצא נשמתו באחד. יצאה בת קול ואמרה לו, אשריך רבי עקיבא, שיצאה נשמתך באחד. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. רבי עקיבא מעמיד התורה שבעל פה בעולם הזה, אם אנחנו יושבים היום כאן ומדברים דברי תורה מכוח, מי זה מכוח רבי עקיבא, שימית חמישה תלמידים. הוא, זה מה שהוא מקבל. אומר, אמר להם הקדוש ברוך הוא, חלקם בחיים, יצאה בת קול ואמרה לו, אשריך רבי עקיבא שאתה מזומן לחיי העולם הבא. ופה שואלים המפרשים במסכת ברכות, כמה וכמה קושיות. למה רבי עקיבא מתאמה למות על קידוש השם? יהודי צריך להתאבות להיות על קידוש השם. למה הוא שואף למות חלילה על קידוש השם? ועוד יש להבין את דברי הבת קול שאמרה, אשריך רבי עקיבא שיצאה נשמתך באחד. מה ההדגשה הזו באחד? והיא לא הייתה יוצאת נשמתו באחד. ואם הייתה יוצאת נשמתו בשעה שהוא אמר שמה, לא היה אשרי רבי עקיבא שמסר נפשו על קידוש השם? הרי זה מה, זכר על קידוש השם? זה שאלה שנייה. שאלה שלישית, צריך ביאור מה בורא עולם משיב למלאכי השרת חלקם בחיים. מה זה חלקם לשון רבים? ומה זה רבי עקיבא שאתה מזומן לחיי העולם הבא? וכי לא היה פשוט שרבי עקיבא מזומן לחיי העולם הבא? אם לא רבי עקיבא מזומן לחיי העולם הבא, אז מי מזומן לחיי העולם הבא? אלא לפי דברי הרמה מפן הובן היטב. רבי עקיבא אמרנו גיגול שזמרי בן סלו. תיקחו את המילים, אומר הרמה מפן, אחרי זה תבדקו, לא עכשיו. זמרי בן סלו הוא עם האותיות, גימטריה 406. גימטריה עקיבא בן יוסף, עם האות A. עוד מעט אני יקריא לכם עוד מידע בזה, מה זה עם עקיבא עם האות A. עכשיו, זמרי, על מה מת? על חילול השם. בעל הרמית, בר מינן. רבי עקיבא בא לתקן זאת, ולכן כל ימיו הוא היה מתאבל למות, על מה? על קידוש השם, כדי לחפר את מעשה זמרי. עכשיו, כאשר עבר זמרי את העבירה עם כוסבי, מה עשו משה ואהרון? והם הבוכים פתח אוהל מועד. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, מה זה והם הבוכים פתח אוהל מועד? היו קוראים קריאת שמע. אמרו, עכשיו קרה כזה חילול השם? צריכים עכשיו לקרוא קריאת שמע לקדש שמו יתברך. לכן רבי עקיבא כל ימיו היה מתאבל לקרוא קריאת שמע ולקדש שמו יתברך בגרגריו האחרונים. ולכן זכה לזה ויצא נשמתו באחת. לכן תשימו לב, יש קונה עולמו בשעה אחת ראשי תיבות עקיבא. כך כותב בספר הגלגולים. עכשיו, אומר הזוהר הקדוש, שרבי עקיבא התכוון לסיים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ברוך שם כבוד מלכותו, זה ראשי תיבות בשכם. כי רבי עקיבא תיקן גם באותה שעה את שכם בן חמור. עכשיו, למה אמר חלקם בחיים? מה זה אמרנו חלקם בחיים לשון רבים? היה צריך לומר חלקו בחיים. אומר לרמז גם על רבי זמרי בן סלו וגם על רבי עקיבא שכעת תוקן חלקו של זמרי. ולכן הבת קול מה אומרת? אשריך שרבי עקיבא שאתה מזומן להיה העולם הבא. לא הכוונה לרבי עקיבא עצמו, זה ברור של רבי עקיבא. אלא הכוונה שמות התיקון שלו שכעת זמרי בן סלו מזומן להיה העולם הבא. עכשיו, רבי עקיבא מת במיטה משונה. מה הוא מת? אמרנו, סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. מדוע דווקא זה? אומר, זה היה לתקן מה שהוא עשה בגלגול הקודם כזמרי. אומר המגלה עמוקות בפרשה שלנו, פרשת פנחס, שתפס זמרי את כוסבי בשיער בלוריתה. ככה אומר רש"י. ואמר למשה זו, מדיינית זו מותרת או אסורה? אומר, ואם היא אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? אומר, כדי לתקן את זה, נענשה שסרקו את בשרו כדר שסורקין את השיער. אתה באת למה? לקטרג, להטריס נגד משה בשיער? ומה סרקו את מסרקו במסרקות של ברזל? עכשיו, מובא במדרש, במשלה, פרק ת', אחרי שהרגו את רבי עקיבא, הזירו אותו לבית האסורים. ובא אליהו הנביא להתעסק בקבורתו. אליהו הוא פנחס, ואז הם משלים את המעגל שהוא הביא להריגתו של זמרי, הוא דאג לגבורתו של רבי עקיבא.
עכשיו, זמרי בן סלו, הוא לא רק גרם לעצמו נזק. במגפה כמה מתו 24 אלף איש משבט שמעון. הם שווים כתלמידי רבי עקיבא ל-24 אלף תלמידים. זמרי בן סלו היה נשיא שבט, כעת רבי עקיבא הוא הרב שלהם, מבחינה רוחנית, והוא מרומם אותם, והוא למד אותם תורה. אבל למה כל אותם כבדלת אלף תלמידים מתים שוב במגפה? אומרת הגמרא שלא נהגו כבוד זה בזה. למה הם לא נהגו כבוד זה בזה, אומר הרמ"א מפאנו? כי כל אחד ידע מה הוא עשה בגלגול הקודם, באיזה חטא הוא חטא. אז הוא אמר, איך אני יכול לכבד את חבר שלי אם הוא היה כזה? זה מהלך אחד שאומר הרמ"א מפאנו. ממשיך הרמ"א מפאנו, הגמרא במסכת עבודה זרה דף כף, מובא ברחבה בברן בנדרים דף כף, דפנון, לא בעבודה זרה דף כף, ברן בנדרים דפנון. כתוב שהיה מפגש לרבי עקיבא עם אשת טרונוסרופוס. טרונוסרופוס כל הזמן היה בא ברבי עקיבא בקושיות על האמונה, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יצא מתוקן, למה הוא יוצא ערל, כל מיני קושיות היה מקשה לו. רבי עקיבא היה משיב לו, ענק סילקי יבלתו. פעם אחת חזר טרונוסרופוס מהוויכוח שהוא התווכח עם רבי עקיבא, היו פניו נפולות. שאלה אותו אשתו, מה קרה? למה פניך נפולות? סיפר לה שיש רב אחד ליהודים, קוראו לו רבי עקיבא, הוא תמיד מקפחו בדברים. אמרה לו אשתו, אלוקיהם של אלו שונא זימה. תן לי רשות, אני אלך ואכשיל אותו, את רבי עקיבא, ואז נציג אותו לביזיון וקלס, חס ושלום. נתן לה רשות, הלכה אשת טרונוסרופוס, קישתה את עצמה באה אצל רבי עקיבא, מיד שראה אותה רבי עקיבא, עשה שלושה דברים, אומרת הגמרא. רק, כן, הוציא רוק, חוץ מהכבוד, צחק, ובכה. שאלה אותו אשת טרונוסרופוס, מה זה שלושה הדברים שאתה... אמר לה, שניים אני אפרש לך, את השלישי אני לא אפרש לך. אומר, רקקתי שגם שאת נעה מאוד, תדעי שבאה מטיפס רוחה. ובכיתי על היופי שלך שבא לבעלה, כמו שכתוב, עליי שופרה, זה בא לבעלה. מה שאני שחקתי, אני לא אגלה לך. אומרים חז"ל, שרבי עקיבא שחק, כי הוא ידע ברוח קודשו שהיא תתגייר, והיא תנסה לו ביתר, לא רצה לגלות לה הזאת. טוב, שאלה אותו, יש את טרונוסרופוס, את רבי עקיבא, האם יועילה שהיא תעשה תשובה? אמרה לה, כן. אז החליטה להתגייר ונישאה לרבי עקיבא, והכניסה לה ממון הרבה, ומזה הוא התעשר, כמו שכתוב שם, ברן בן דרים. מה המספר? רבי עקיבא היה לו כמה אנשים, זה ככה מבואר, כן. עכשיו, המעשה הזה גם שואל הרמ"א מפאנו, יש פה כמה תמיות. למה באמת בחר רבי עקיבא רק בשביל יופייה הנוכרי שעתידה להירקב בארץ? הרי כל אדם נרקב בארץ. ועוד, מה זה שבלה בארץ? היה לו, היה צריך לומר שיבלה בארץ. הרי זה בעתיד יהיה. ועוד, מה השחוק של רבי עקיבא שעתידה להתגייר ויסיין על אישה? מה השמחה הגדולה שיש פה? ובכלל צריך להבין איך עלה על דעתה של אסת טרונוסרופוס שהיא תבוא ותפתה את רבי עקיבא? זקן למעלה מ-80. אלא, כמו שאומר הרמ"א מפאנו, אשת טרונוסרופוס היא גלגולה שכוסבי בצור. הרמז זה זה. כוסבי, בת, נשיא, מדיין, אחותה עמוקה, בגימטריה אשת טרונוסרופוס. עם המילים. 1386. עכשיו, זמרי בן סלו מתגלל ברבי עקיבא. אמרנו את גלגולו. אשת טרונוסרופוס שפיתתה את זמרי בן סלו בגלגול הקודם, כמו כוסבי בצור, מנסה הפעם את רבי עקיבא לתקל את מה שהיא קלקלה. רבי עקיבא בוכה על היופי שבלה בארץ. מה היופי שבלה בארץ? אומר על הגוף הגלגול הקודם של כוסבי בצור, שהיא לא זכתה להתגבר וקלקלה ועשתה את מה שעשתה. ורבי עקיבא שחק, למה? אמר שם בגלגול הזה הוא יזכה בה ביתר. והטעם שרקק, אומר המאור והשמש, כיוון שרצה להמאיס על עצמו דבר עבירה, כדי שלא יעלה בידה לפתותו. אומר המאור והשמש, גם אדם גדול, וכך כותב רבנו יוסף חיים במעשה דרבי אמר חסידה בקידושין, צריך לדעת שהוא לא יכול להגיד, אני זקן, אני זה לא יקרה. עד כאן, זה אומר הרמ"א מפאנו, שזה אלו היו הגלגולים. נחזור. רבי עקיבא היה גלגול זמרי בן סלו. כוסבי בצור, יש את טרונוסרופוס היה, הייתה גלגול, כוסבי בצור. 24 אלף תלמידים, היו 24 שמתו במגפה. וזה היה תיקון לזה. בא הרמ"א מפאנו ואומר, דע,
יש גלגול ויש ניצוץ. מה שאנחנו אמרנו עכשיו זה גלגול. עכשיו, לא תקשו איך זה יכול להיות שיש גלגול בגויים, כי השל"ה הקדוש כותב, והביאו בספר עיר מבצר, שכשצריך להיות תיקון, גם גוי בא בגלגול. גם גוי גם בגלגול. כמה שזמרי בן סלוע היה יהודי, אז הביאו גם את כוסבי בגלגול. בא אמה מפנו ואומר, עוד דבר של ניצוץ, לא גלגול. הגמרא במסכת קידושין דף מ מספרת שרב כהנא היה סוחר למכור סלים, היה עני. ואז טבע אותו מטרוניתה, שרה אחת, לדבר העבירה. אמר לרב כהנא, תני לי להיכנס פה לאמבטיה, חוץ מהכבוד, אני אקשט את עצמי, אני אדם, באתי מהעבודה, מזיע. הלך רב כהנא לחלון, אומרת הגמרא, וזרק את עצמו ללמטה. מי בא לתפוס אותו? אליהו הנביא. אמר לו אליהו הנביא, התרחתן 400 פרסה. תמיד אליהו הנביא הוא בסוד 400. אמר לו רב כהנא, אתה יודע מי גרם לי את זה? העניות. נתן לו רבי עקיבא כלי מלא של זהובים. אומר האמה מפן הודה, אותה מטרוניתה ששידלתו לדבר עבירה את רב כהנא היא כוסבי בצור, והיא מקלקלת כעז כן עתה. ורב כהנא היה ניצוץ של פנחס שהרגה בגלגול הקודם, לכן רצה לנקום ממנו. אמר לו, אתה הרגת אותי, עכשיו אני אכשיל אותך. אליהו הנביא בא להצילו, כיוון שאליהו הוא פנחס, ויש לו שלחות לרב כהנא שהיה ניצוץ של פנחס. ולכן אומר פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, רב כהנא עצמו לא היה כהן, ככה אומרים את הסוד, אבל אשתו הייתה כהנת. לכן רב כהנא אומר, אליו דנסיב כהנתה לגלי. אם לא הייתי נושא כהנת, לא הייתי גולה. בכל זאת הוא נקרא כהנה, למה? לרמוז שהוא היה גלגוס של פנחס הכהן. ולכן אומר החידה בפתח עיניים שם במסכת קידושין, יובן מה שאמר רב כהנא, איזיל ויקשית נפשי. מה זה איזיל ויקשית נפשי? אומר, אני אעשה עוד תיקון לנפשי, מעבר למה שנתקשתה הנפש שלי באמירת כוסבי וזמרי. זה אומר רמה מפנו, זה בחינת ניצות. עכשיו, יש פרפרת נאה שכותב בספר ליקוטי בני שנישים, אומר, אם כותבים רבי עקיבא באלף בסופו, יש בספר אור זרוע, האור זרוע רבי יצחק מבין היה אחד מהראשונים, הוא שאל איך כותבים בגט עקיבא. לאו דווקא בגט, נגיד בדברים שמחים, בכתובה איך כותבים עקיבא? באלף בסוף או באי בסוף? נתגלו לו בחלום ואמרו לו, אור זרוע על הצדיק ולישרה לב שמחה, אור רש בסוף, זרוע עין בסוף, לצדיק קוף בסוף, ולישרה יוד לב ב' ה', כותבים עם אי בסוף. אז זה גילו לו לאור זרוע, לכן הוא קרא לספר שלו אור זרוע, על שם הגילוי בחלום. אבל כותב על ספר בליקוטי בני שלישים, אומר, אם נכתוב רבי עקיבא באלף וסופו, בלי אי, לקבל גימטריה נשמה. אומר, וזה הרמז שיצא נשמתו באחד, שזה שמו כמניין נשמה. ועוד אומר בספר שפתי גבריאל, בקשר למה שאמרנו, כתוב בהפטרה שקראנו בפרשה הקודמת, עמי זכור נע מה יעץ בלק מלך מואב, ומענה אותו בלעם בן בעור מן השיטים ועד הגלגל. שואלים כל המפרשים שם בנביא מיכה, מה העניין שיטים שהיה במדבר לגלגל שהיה בארץ ישראל? אלא לפי הרמה מפנו זה מיושב. אמרנו שרבי עקיבא התגלגל, היה גלגולו של זמרי. מעשה הזנות של זמרי הייתה בשיטים, והיא גרמה לתיקונו של רבי עקיבא. אז אומר, עמי זכור נעד הכי נגיעו הדברים, עד הגלגל. מה זה גלגל? זה גל ימים שבהם מתו תלמידי רבי עקיבא. אומר, והשיטים, אומר, מה זה השיטים? אותיות שיטים, דהיינו, מפסח שבו עברו את הים, שת ים, זה אותיות שת ים. עד הגלגל זה לג בעומר. והגלגל זה אותיות גלגול, לרמז לכל המהלך שאמר הרמה מפנו, והדברים הפלא ופלא. עוד אומר במדרש רבה, פנחס בן אלעזר בן אהרון השיב את חמתי מעל בני ישראל, אומר המדרש, בדין הוא שיטול שכרו. כל המפרשים ללא יוצא מן הכלל שואלים, מה זה בדין הוא שיטול שכרו? הרי קיימה לאן, אומרת הגמרא בקידושין למתת,
שכר המצווה הבא היה על מלאקה. לא מקבלים שכר בעולם הזה על המצוות, רק בעולם הבא. אומר בספר קומץ המנהה, כמה תירוצים יש בזה? אומר בספר קומץ המנהה, למה שכר מצווה הבא על מלאקה? יש כלל בלכות פועלים, שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף. אדם גומר את הפעולה שלו, מסיים את הפעולה, אתה תשלם לו. אדם עולה למונית, לא ישלם מראש. אם הוא משלם מראש, הוא מפסיד את מצוות ביומו תיתן שכרו. נגמר המלאכה, תן לו את זה, תגיד הרי אני בא לקיים מצוות ביומו תיתן שכרו. והוא עדין בשאר הפעולות. אומר, כל זה באדם רגיל, שהוא נפטר לבית עולמו אחרי אריכות ימים ושנים. אבל פנחס, זה לא שייך אצלו, למה? כי פנחס נהפך למנח, ומה הוא נהיה? אליהו הנביא. אז כבר הוא לא יעלה לעולם הבא. לכן, בדין הוא שיתור שכרו. עוד אומר הכתב סופר עוד ישוב, למה שכר המצווה בא היה על מלאקה? למה יש לנו כלל אין בקדושיו לא יאמין? יוחנן כהן גדול שימש בכהונה גדולה 80 שנה, בסוף מה נעשה? צדוקי. לכן לא נותנים לבן אדם שכר. יגמור את ימיו וטובה, יהיה צדיק, ייתנו לו שכר. אומר, אבל יש לנו כלל, אומר את הגמרא ביום הפי זין, כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. מי לנו גדול אומר הכתב סופר, מי פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן שבא ומסר נפש בכזו גבורה עילאית וכל הניסים שנעשו לו כבר ביונתן מעוזיאל וגמר בסנדרין וכיוון שהוא זיקה את הרבים ודאי שלא יבוא חטא על ידו אם לא יבוא לו חטא על ידו ודאי שאפשר לו כבר לשלם שכר האמרי אמת אומר עוד תשובה שלישית למה בדין הוא שאיתו שכרו אומר קיים אלן שהקדוש ברוך הוא מקיים את כל התורה כולה ככה אומר הירושלמי בראש השנה אז אם כן למה שכר מצווה בעיה על מלאקה אלא אומרים המפרשים, קיים עלן אם אדם סוחר על ידי שליח פועל. אדם אומר לחבר, רובן אומר לשימון, לך תזכור לי פועלים שיבואו לעבוד אצלי. לא המזכיר את הפועלים, רובן עובר בבלטלין, ולא שימון השליח עובר בבלטלין. רובן למה לא עובר? כי הרי הוא לא שכר אותם. שימון למה לא עובר? כי הם לא עשו את הפעולה אצלו. עכשיו אומר לפי זה האמרי אמת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה על ידי שליח. מי זה? משה רבנו עליו השלום. אנוכי ולא יהיה עליך, מפי הגבורה שמענו. לכן יש מדרש שאומר שהעם ישראל ניזונים בזכות האמונה. כי על האמונה אי אפשר להגיד שהיה שליח. את האמונה, מצוות האמונה, אנוכי השם אלוקי אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ממי שמענו את זה? מפי קודשא בריך הוא. אומר אותו דבר פה. משה רבנו במעשה של פנחס התעלמה ממנו הלכה. בא פנחס, ומה הוא עשה? הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו. ממילא, זה משה רבנו לא אמר. למה? כי הגמרא בסנהדרין אומר שכל הבועל הרמית פוגעים בו זה הלכה ואין מורים כן. אם אדם יצר הקנאה האמיתית בוער בו, הוא צריך לקום בעצמו ולעשות את המעשה. ממילא, גם זה, זה כמו מצוות האמונה. כמו שמצוות האמונה אנחנו מקבלים מעלה עשרה למה, כי את זה לא שמענו לנו ידי שליח, אלא שמענו מפיקוד שבריחו. גם על הבועל הרמית ופרנאים פוגעים בו, זה לא על ידי השליח. משה רבנו לא ציווה אותנו את זה. אלא מה? זה הלכה ואין מורים, כי זה הלכה מהקדוש ברוך הוא. לכן, ממילא, בדין הוא שיתור שכרו. כן. עוד כתוב, כשהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו, שייתן לעם ישראל מנהיג אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם. בבעל הטורים כתוב, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, בית במסורה. ואשר יבוא את רעהו ביער לחטוב עצים. פה כתוב אשר יבוא, אשר יצא ואשר יבוא, ושם כתוב אשר יבוא את רעהו ביער לחטוב עצים. שאל האדמו"ר מצאנז, מה הקשר הזה מהמסורה הזו? אז הוא סיפר שהסבא שלו בא על העטרת סביבי מזידיצ'וי, סיפר שפעם באישון לילה היה חורף קר מאוד מאוד מאוד, ראו את רמוי שלם מססוב מגדולי האדמו"רים, הולך מהבית שלו, ואז החסידים היו עוקבים אחרי הרבי, תוראי ולימוד אני צריך, מה הרבי עכשיו הולך, לאן הוא הולך בקור הזה, לאן הוא הולך? ראו אותו שהוא לובש בגדי עיקר, והולך ליער וחוטב עצים, ואחר מכן נושא אותם עד קצה העיר, לביתה של איזו אלמנה, וניח את העצים ליד הבית שלה, כדי שיהיה לה במה להסיק ולחמם את הבית. אמר הרבי... לא, חס ושלום, ביום רגיל. אמר הרבי מזיצ'וב, זה היה התיקון חצות של רמוי של לב מססוב. יש אדם עושה תיקון חצות, אומר רמוי של לב מססוב, הוא ידע שלפני שדואגים לצרכים הרוחניים של כלל ישראל, צריכים גם לספק להם את הצרכים הגשמיים.
אשר הגוף של היהודי שרוי במנוחה, אפשר לדבר בין הנפש ולנשמה. אמר האדמו"ר מצאנז, דברי יוסף, זה המסורה. אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, ואשר יבוא את רעהו ביער הטוב עציים. התורה פה מאלפת בינה את מנהיג ישראל, שגם אם יש מישהו שצריך לחטוב עצים בעדו, לא יאמר הרב, זה לא מכבודי לחטוב עצים בעדו, זה לא מכבודי להיות הכי עזר והכי שמח. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא. איש על העדה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, שיבחר משה בכל דור ודור מנהיג כזה שיודע לצאת ולבוא, אבל גם הוא יודע אשר יבוא את רעהו ביער לחטוב עצים. הוא מסוגל למען הזולת גם לחטוב עצים, כמו רבי משה לוי סאסו. זה הוא ביאר את המסורה כך. כתוב שבנות צלופחד באו אל משה רבנו, ואז הם אמרו להבינו בית במדבר, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על השם בעדת קורח. איך כתוב? מסופר על המלחת חינוך שהוא היה רב עיר. אני היה רב עיר תרנפל. אז כשבחרו אותו היה כמה רשעים שלא רצו שהוא יבחר לרב עיר, אבל בסוף הוא נבחר לרב עיר. בא איזה מישהו אמר לו, הרב תדע, שאני במועצת הבחירות שהייתה, אני התכוונתי ועשיתי למען טובתך. טוב, אחרי איזה ימים היה לאיש הזה דין תורה. אמר לו המנחת חינוך, מחילה, אני לא יכול לשבת בדין שלך. למה? אתה באת ואמרת לפני כמה ימים שאתה היית מאלה שעודדו שאני אהיה רב. אז אני עכשיו נגוע בדבר, לכן אני לא יכול לדון אותך. אמר, ובזה נתיישב לי, אמר המנחת חינוך הכתובים. נוסף חד באים משה רבנו ואומרים לו, אבינו בית במדבר, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על השם בעדת קורח. מה אין נפקא מינה אם הוא היה מעדת קורח, החולקים מול משה או לא? הרי עכשיו אתם באים לבקש ירושה, אז מה אין נפקא מינה? מעשה האיש, מה זה נוגע? אלא כיוון שאמרו למשה רבנו את הדברים האלו, שאביהם לא היה מהחולקים מעדת קורח, אמר משה רבנו, זה שוח הדברים. אם כן, אם, זה אם הם לא היו בדעת כוח, זה חשוך הדברים, אני לא יכול לדון אותם. לכן מה כתוב בפסוק אמר מנהת חינוך? ויקרא משה את משפטה לפני השם, אני כבר לא יכול. מי שיכריע בדין שלהם, זה רק קודשה ברר. בפרשה שלנו יש קורבן התמיד, צהב את בני עיסה ומתה עליהם קורבני להמיד אישי, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. אומר בספר תורי זהב, וורט נפלא בדרך המוסר. שמעתי אומרים בדרך המוסר בשם חסיד המופלא, איש האלוקי, רבי יצחק מדרוויץ', אומר, דרך העולם, אומר התורה זהב, שנוהגים שמעכבים את כעסם על חבריהם עד ערב יום הכיפורים. תמוז, זמני תשובה ממשמשים ובאים. אז יש לפעמים אדם צריך לבקש סליחה, אז הוא אומר, מה כתב הרב השולחן ערוך צריך לפעס את חברו בערב יום הכיפורים, נחכה עד יום הערב יום הכיפורים. הוא אומר, זה טעות. כל רגע ורגע שיש קפדה על יהודי עליך, זה לא טוב. מה אתה צריך לעשות את זה? למה? כל אדם, אומר התורה זהב, צריך למחול לחברו קודם השינה על כל מה שעשה לחברו, דבר שאינו הגון באותו היום. כמו שאומרת הגמרא על אותו אמורה, שהיה עולה על יצורו, היה אומר, שרה לכל מן דצערן. לכן תקנו לנו רבותינו בקריאת שמע שעל המיטה לומר, ריבונו של עולם, הרינו מוחל וסולח. ואז דנו האחרונים, אדם יאמר, הרינו מוחל וסולח, אם הוא לא מוחל, אבל שימחל, כמו שהקדוש ברוך הוא מוחל לו, גם שהוא ימחל. ומי שמוחל, הקדוש ברוך הוא מוחל לו. אומר, וכן אם חטא אדם כנגדו בלילה, צריך למחול לו קודם אור השמש. לא יגיד, תן לי שעבור לילה, אני אחשוב על זה. אומר, לא, לא, לא. עוד בלילה, גם אם הוא פגע בך בלילה, אתה בא עכשיו, אומר, קריאת שמע על המיטה, תגיד שאתה מוחל לו גם. אל תכבוש את הכעס שלך שנה תמימה. אז אומר, ואמרת להם, זה האישה אשר תקריבו להשם. תעשו נהתרוע להשם. מה זה? כבשים בני שנה. אומר, אל תכבשו את הקפידה שיש לכם ואת בקשת המחילה שנה שלמה עד שיבוא יום הכיפורים. אלא מה תעשו? שניים ליום או לתמיד. את הכבש אחד תעשה בבוקר. אומר, תעשה זה לשון תיקון, כמו בן הבקר אשר עשה. מחילה אחת תעשה בבוקר, מה שציערו אותך בלילה, בבוקר תמחל. ואת הכבש השני תעשה בין הערביים, מה שציערו אותך ביום, תמחל בין הערביים. לא תחכה לערב יום כיפור לבקש את המחילה. עוד אומר הפסוק, בני גד למשפחותם, לצפון משפחת הצפוני, לחגי משפחת החגי,
לשוני משפחת השוני. האור החיים הקדוש פה בדבריו מעריך לדרוש את כל השמות בדרך דוש. אומר המאור בשמש, ואם האור החיים דייק בשמות, גם אנחנו נדייק בשמות. אומר רמזה לנו התורה בפסוקים אלו, נצחיות מידת הצדקה, איך שאדם ינהג עצמו במידת הצדקה. אומר למה? גד זה מרמז על מידת הצדקה. כמו שאומרת הגמרא בשבת קב"ד, שבאו דרדקה לבית המדרש ואמרו דברים שלא נשמעו מזמן רב. אומרת הגמרא, א' ב', א' בינה. ג' ד', גמול דלים. אומר, אבל הדבר הראשון שצריך להיות במצוות הצדקה, שצריך לתת הצדקה לעני בצינה ובסתר שלא יבוש. הגמרא בחגיגת דפי עמוד א' אומרת, שרבי ינאי חזל איגב הדעה ידידו זה לעני בפרסיה, אמר מוטב דלא יאהבת לה, מה דיאהבת לה וכיספתה. בא אדם ליד כל האנשים, נוטה לבן אדם, אדם, קבע שנצריך אדם לבריאות, לעשות פניו כקרום. זאת אומרת, דרגה ראשונה הוא מאור בשמש, ומצוות הצדקה לעשות צדקה בסתר. מתן בסתר יכפה אף. שנית, הוא אומר שצריך לתת הצדקה לעני בשמחה גדולה. ועל ירא ולבבך ותתחל לו. אומר הרב סופר, שיהיה לאורך ימים טובים, אומר, הבית הלוי אומר, אדם שלוקח את רוק, כמה הוא שמח. אומר, תדע, שאתה לוקח צדקה ואתה נותן לעני, העני הוא כמו אתרוג. אומר לכן, צריך לתת צדקה בשמחה, לתת צדקה בכבוד. אומר, ושמעתי בשם בוצינה קדישה רב מנחם מנדל מפירסטי, שראה בספר קדמון, הרי הרשב"א שואל בתשובה י"ח, למה לא מברכים על מצוות צדקה? תרץ הרשב"א, שמא העני לא יצא לקבל אותה. אומר, והוא שמע מבוצינה קדישה הזה שאמר, מפני שצריך לתת את הצדקה בשמחה, והמון העם רובה דרובה אינם צדוקים נותנים צדקה בשמחה, ועל כן אינם מברכים על מצוות הצדקה. זה דבר, אז אמרנו, דבר ראשון בסתר, דבר שני בשמחה, דבר שלישי אומר הרב, שבמידת הצדקה צריך ליתן ולחזור וליתן, כמו שכתוב נתון תיתן לו אפילו 100 פעמים. אומר, זה מה שאומר, בני גד, אמרנו שגד זה מרמז הצדקה, גמול דלים. לצפון, משפחת הצפוני, תצפין את הצדקה שאתה נותן. אל תעשה אותה בפרסיה. כי אם אתה עושה אותה בפרסיה, יכול להיות שהיה יותר טוב שלא היית נותן, כמו שאמר אותו אמורה. לשון, צפון ותמון וכוסה. אומר להגי, הגי זה לשון שמחה, הדווה, לשון חג ומועד, שייתן את הצדקה בשמחה ובסבר פנים יפות. אומר לשוני, זה לשון לשנות. נחזור על הדבר כמה פעמים. שיחזור על העניין כמה וכמה פעמים. נסיים בדבריו של רב צדוק הכהן בן עובדים בקוטרס, דברי חלומות. אומר, יש לנו תלת הדפורענות, דברי ירמיהו, שמעו חזון ישעיה. אומר, למה? נגלה לי בליל שבת קודש תזריע. רב צדוק כותב שם הרבה חלומות. ששלושת הדברים הללו הוא שלושת הדברים שפגמו ועל ידי נחרב חורבן בית המקדש. שזה דיבור, שמיעה, ראייה. לכן דברי ירמיהו, שמעו, זה חוש השמע, וחזון ישעיהו. זה הדברים שאנחנו צריכים להתחזק בהם, ובזכות זה נזכה שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן. חבוד כבוד הרב.